הרב אסי, שלום. שלום. אנחנו מקליטים עכשיו לפני תשעה באב, המטרה היא לשדר את ההקלטה הזאת בתשעה באב בצהריים. כיוון שתשעה באב הוא יום שמורכב בעצם משני חלקים. החלק הראשון שלו ממוקד יותר באבלות, בצער, בעצב על החורבן, ואילו החלק השני שלו מחצות ואילך, כשאנחנו כבר נוהגים לשבת על כיסא, ויש עוד כמה הקלות מסוימות במנהגי האבלות. אנחנו רואים התחלה של שינוי ממצב של רק צער ועצב למצב של שאלה כיצד אנחנו בעצם יכולים לתקן, כיצד אנחנו יכולים להתנחם, המנהג האשכנזי הוא להוסיף את תפילת נחם רק ממנחה, כלומר רק בתפילת המנחה ואנחנו בעצם רוצים בשידור הזה, אנחנו רוצים ללמוד ביחד מדרש מעבוד הרבי נתן שעוסק בדיוק בשאלה הזאת כיצד מנחמים וכיצד מתנחמים. אוקיי, באמת הזמן הזה זמן טוב לעסוק בו בכלל בשאלה של ניחום אבלים. איך מלחמים אבלים? אני חושב שבמידה מרובה המדרש הזה עוסק בשאלה הזאת של ניחום אבלים, ואולי דווקא לא סתם ניחום אבלים, אבל ניחום אבלים דווקא בהקשר של חורבן. המדרש מתחיל ב... כשמת בנו של רבן יוחנן בן זכאי, נכנסו קצת לדב לנחמו. אנחנו מדברים על רבן יוחנן בן זכאי, שכבר הזכרנו אותו קצת, ו... ופה כבר כנראה מדובר אחרי החורבן, כבר המשך הסיפור ברור שאנחנו מדברים על יבנה, ואיך מלחמים אחרי חורבן. זאת שאלה שאיך מלחמים בכלל. מצוות ניחום הבנים אנחנו פוגשים אותה בחיי היום-יום בשבעה רגילה, ואולי מתוך השבעה הזאת, השבעה המיוחדת של... לא שרבן יוחנן בן זכאי, ללמד על ניחום אבלים בכלל. Um, הדבר הראשון שאנחנו רואים זה מי פותח בדיבור, איך, איך, איך מתחילים לדבר בכלל עם אבל מגיעים אליו. נכ, קצת... כן, נכנס רבי אליעזר וישב לפניו. אמר לו, רבי, רצונך אומר דבר אחד לפניך? כלומר, בעצם יש פה שיירה של תלמידים של רבי רבי רבן יוחנן בן זכאי, הראשון שביניהם שנכנס הוא רבי אליעזר, ורבי אליעזר, כמו שהרב עסיק ציין, לא מתחיל מיד לנחם, אלא הוא מחכה קודם כל לרשות מהאבל. רבי רצונך אומר דבר אחד לפניך? באמת הדבר הזה כך התקבל הלכה למעשה, שכאשר נכנסים לנחם את האבל, צריך שהאבל ראשית יפתח, האבל ייתן רשות, האבל יסמן שהוא מעוניין שהמנחמים ידברו. למה לדעתך הרב אסי הדבר הזה הוא, הוא חשוב? היי, טוב, זה קשור לב, באמת למצווה של ניחום אבלים, שאמורה ליצור איזושהי השתתפות ואיזושהי נחמה, תכף נראה מה זה בדיוק הנחמה הזאת, אבל צריך קודם כל להבין איפה הוא נמצא, אולי הוא לא רוצה בכלל שתדבר איתו. לכן, הדבר הראשון זה באמת לשבת ולשתוק, לראות, קצת להכיר את האטמוספירה, לפעמים אנחנו נתקלים בזה בניחומי אבלים, שמגיע מישהו ומתחיל לדבר, ואולי לא רוצים שהוא ידבר עכשיו. פה הם באמת בנימוס רב שואלים, רוצים שנדבר? טוב, למרבה ההפתעה, אולי לא מרבה ההפתעה, באמת רוצים שהם ידברו. לפחות כן, אמר לו אמור. אמר לו, אז האוריון בן זכאי אומר לו, כן, בבקשה, תדבר. אמר לו רבי אליעזר, אדם הראשון היה לו בן ומת, וקיבל עליו תנחומים. ומניין שקיבל עליו תנחומים, שנאמר, וידע אדם עוד את אשתו. אף אתה קבל תנחומים. איי, טוב, אני חייב להגיד לך, כל ההתכוננות הזאת, גם לזמן הזה שאנחנו נמצאים בו, של, של תשעה באב ולתחושה הזאת של חורבן, שבעצם אין המשכיות, העולם חרב, אין שום סיכוי, זה לא הולך לשום מקום. והאדם הראשון מתחיל לחיות, מוליד ילדים, עומד מול המוות וחושב שאין שום סיכוי, העולם הזה הלך. ו... הוא אומר, לא, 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 לא וידע עוד, עוד וידע אדם עוד את אשתו. גם האדם הראשון, שהעולם, כל העולם היה רק, מה, ארבעה אנשים, מתוכם אחד רוצח ואחד מת, ועוד שני הורים, גם העולם הזה יכול להמשיך, אז גם אתה יכול להמשיך. כלומר, המידה הזאת מול ההן, אפשר להתנחם, אפשר להמשיך הלאה. כלומר, הנחמה פה, אם אני, אם אני מנסה ל, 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 להבין, הנחמה כאן היא נובעת מ... יש איזה כוח לחיים. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם איזושהי אנרגיית חיים מסוימת, ויטאלית מסוימת, ו... והיא מאוד מאוד כובשת. הרצון של החיים להמשיך לחיות בכל מצב, כמעט בכל מחיר, ההישרדות הזאת, שהוא אינסטינקט אדיר שיש לאדם, בעצם היא עצמה יכולה לנחם. אז המוות, בזה שהוא מופיע אצל אדם הראשון במשפחתו, המוות הוא אורח קבוע, אפשר להגיד, נוכח בחיי האדם. מצד שני, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם הכוחות להתגבר. אז אם אני מנסה להבין את מה שרבי אליעזר אומר, לאור דבריך רב אסיף, יוצר רבי אליעזר בא ל... לרבן יוחנן בן זכאי, הוא אומר לו, רבינו, קרא לך אסון אדיר, איבדת בן, אבל החיים חזקים מהכל. ו... ותתנחם מכוח החיים. כן, okay, okay. ואז, טוב. זה כנראה לא עובד. <laughs> אמר לו, לא, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אלא הזכרת לי צערו של אדם הראשון? מה... מה... זו תגובה מאוד קשה למנחם, אני מניח, אני, אני מדמיין את עצמי כמנחם, אני חושב שגם הרב אסי, גם אתה כרב קהילה, יצא לך, זה חלק מהתפקיד, אה, ומגיעים ללא מעט ש, שבעות ו, ומנסים לנחם שם. מעולם אף אחד לא אמר לי משפט כזה. אנשים, טוב, רב יכול להגיד לתלמיד, אני מניח, מה שאולי בני קהילה לא יגידו לרב. אבל זה מעמיד אותנו באור מאוד, אני חושב, שם אור מאוד בהיר וקשה אולי, על היחסים האלה בין המנחם לבין המנוחם. באמת, המנוחם יכול להגיד, אני ממאן לקבל את התנחומים. כן? לא, גם אני חושב שזה, אנחנו נראה את זה בהמשך, אבל באמת ה... השאלה בניחום אבלים, ואני חושב שזה דבר די פשוט, שהאבל הוא לא איזה חפטה של מצווה. כן, לא צריך לנענע אותו, ולא צריך להוציא ממנו יישר כוח. המנחם מגיע, נמצא שם כמיטב יכולתו, והמתנחם מתנחם או לא יתנחם, כלומר, זו בחירה בסוף שלא. יש פה עוד נקודה, אני חושב שאנחנו פחות, היא קשורה לניחום אבלים וביקור חולים, כן? העובדה שלפעמים בניחום אבלים... צריך היה להביא לאבל אוכל, וצריך היה לדאוג לו. היום אנחנו בדרך כלל באים רק להיות איתו, מגישים לנו אוכל, אנחנו לא צריכים לדאוג ללקות את הבית, לא צריכים לדאוג להאכיל את האבלים, אבל יש פה איזושהי אחריות של המנחם להגיע ולהיות שותף. לא תמיד התוצאות יהיו מה שהיית רוצה, בין בני, בני אדם. נכנס רבי יהושע, התלמיד אבא נכנס. אמר לו רצונך אומר דבר אחד לפניך? אמר לו אמור. אמר לו איוב. איוב היו לו בנים ובנות, ומתו כולם ביום אחד, וקיבל עליהם תנחומים. אף אתה קבל תנחומים. ומנין שקיבל איוב תנחומים? שנאמר, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. ואני שוב פונה לך, ארבאסי, מה מחדש לנו רבי יהושע במידת התנחומים? שהוא מנסה לתת פה לרבו. טוב, אני, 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 אני חושב שזה קשור ל, לרקע הכללי, כן? איוב כ, כסמל לחורבן טוטאלי, כסמל אולי לייאוש, וכסמל להתגברות על ייאוש. הנה, איוב יצא מזה, ואתה... אנחנו אחרי החורבן הרי, אנחנו אחרי החורבן, ואיוב המשיך. אז גם אתה יכול להמשיך, והשם שם את שבות איוב, כן? אז גם אצלך זה יכול להמשיך. אני חייב להגיד שאני ממש מתדהה עם תגובתו של רבן יוחנן בן זכאי. לפני התגובה, לפני התגובה, אני רוצה להעיר דבר מעניין. הרב ארציה, אתה הדגשת מאוד פה את הרעיון של שב השם את שבות איוב, אבל יש לציין שזה לא מה שרבי יהושע, זה לא הפסוק שהוא מביא. הפסוק שהוא מביא, השם נתן השם לקח איש עם השם מבורך, הוא מתחילת הסיפור ולא מסופו. אז אני רוצה להציע ככה איזה חידוד על ה... הקונספט הזה, שזה לא רק אמירה, אל תדאג בסוף יהיה בסדר, כן, שהיא באמת אמירה מאוד קשה, כי אדם, לא עלינו, איבד את הבן שלו, אתה אומר לו, אל תדאג לך בסוף פי שניים, השם נתן לו פי שניים, כן, אז זה, זה שיהיה לי פי שניים בניים יעזור לי להתגבר, חס וחלילה, אז לכן אני בהחלט מבין את הרתיעה. אני מנסה לנסח לעצמי את האמירה של רבי יהושע, ואני אומר, אם אתה משווה את זה לרבי אליעזר, שדיבר על כוח החיים, כוח החיים יישא אותך הלאה. רבי יהושע, התפיסה שלו היא תפיסה, הייתי, כן, בלשון מקטינה אולי, הייתי אומר, תפיסה דתית. לא, אולי איוב בשלב הזה, או כמו שאתה אומר, חורבן מוחלט, אין, לא נשאר כלום, הכל אבוד. השם נתן, השם לקח, עדיין לא השם יחזיר. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. זאת אומרת, זו אמירה... כל דאביד רחמנה לתו אביד, הכל זה, כל מה שאנחנו עושים זה לטובה, או אפילו מידת האמונה של החזון איש, גם אם זה לא יהיה לטובה שאנחנו מבינים, זה לטובה של הקדוש ברוך הוא, ובזה נגמר, בזה נגמר הדיון. יש משהו, הרמב״ם כותב שמי שמסרב לקבל תנחומים, יש בזה בעיה אמונית. מעיד על עצמו כאילו הוא לא, חס וחלילה, לא מאמין בתחילת המתים, לא מאמין בעולם הבא, לא מאמין בהישארות הנפש. אז יש פה תביעה כמעט, מרב... זה, זה דבר, אני לא צריך להגיד אותו בזהירות, כמעט תביעה של רבי יהושע מרבן יוחנן בן זכאי, אתה רבנו, אתה צריך, מה שאיוב, הניסיון שאיוב עמד בו, שהוא אמר איש עם השם מבורך, אנחנו מצפים גם ממך לעמוד בו. אתה, אתה מקבל את זה או שהלכתי צעד אחד יותר מדי? לא, אני חושב שזה באמת... אם ככה זה עוד יותר מסביר, למה <laughs> הוא אומר לו, לא, לא די לי שאני מצטער בעצמי, שהכרתי את צערו של איוב, כלומר, אני, אני לא שם, אני לא שם. אולי איוב היה שם, עכשיו אתה גם אומר לי, כן, אתה עוד מאשים אותי שאני לא מסביר. ממש מאוד מרומז, מאוד לא מרומז, מאוד כן, מר... מרומז, מרומז. זה מאוד מאוד קשה באמת, זאת אומרת, זו תביעה מאוד, בין אם התביעה היא מן אה, קבלת הדין כזאת, השם נתן והשם לקח יהיה שם השם מבורך, ובין אם זה אחרי כל מה שעברנו, החיים הממשיכים, גם איוב ימשיך, גם אתה תמשיך. לא, לא, אני עוד אבד, תן לי להתאבד. Okay, זה, זה אולי באמת, שוב, אנחנו קצת זזים לאנחנו כמנחמים בשבעה לא עלינו, אז באמת אני חושב שמה שאמרת עליו הרבה זה הוא מאוד חשוב. זאת אומרת שאדם לא יכול לדחוף את האבל למקום שהוא לא נמצא. יכול להיות שלך יש איזשהו... תבנית בראש, שלושה ימים לבכי, אחרי זה האבל צריך להיות ככה, אחרי זה צריך להיות ככה, אתה ייחס ליום השביעי לאבל, והוא עוד מדבר על רגע הפטירה. אם זה המקום שבו הוא רוצה להיות כרגע, אתה צריך לשחות איתו שם, ולא לנסות לדחוף אותו, בוא תגיד, תגיד צידוק הדין. זה לא המקום שהוא נמצא בו כרגע. בוא נמשיך הלאה. נכנס רבי יוסי, וישב לפניו, אמר לו רבי רצונך אמר דבר אחד לפניך, אמר לו אמור. אמר לו אהרון. אהרון הכהן. אהרון היו לו שני בנים גדולים, ומתו שניהם ביום אחד. כמובן הכוונה לנדב ואביהו שנשרפים, ולא סתם ביום אחד, אלא ביום חנוכת המשכן. וקיבל עליהם תנחומים שנאמר וידום אהרון, ואין שתיקה אלא תנחומים, אף אתה קבל תנחומים. טוב, אני... איך אתה מבין פה את אהרון, את, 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 את הנחמה, ב, קודם כל השתיקה של אהרון בתור ביטוי לנחמה, וגם לנסות לנחם עם סיפור שתיקתו של אהרון. אז בשפה למדנית הייתי אומר שכשאנחנו אומרים ששתיקה כהודאה, יש שתי אפשרו אפשרויות, נכון? או ששתיקה היא באמת הודאה, או שאנחנו אומרים, יש הודעה ברמה נמוכה יותר. אז גם פה אפשר באמת להגיד אולי שרבי יוסי הבין ששתיקתו של אהרון היא באמת, כן, אהרון קיבל, משה אמר לו בקרובי, הוא אשר דיבר השם, לאמור, נכון, בקרובי יקדש ועל פני כל העם יכבד, ואהרון קיבל את זה בשתיקה, הכוונה הודה. האפשרות השנייה זה שרבי יוסי אומר ל... לרבי, רבן יוחנן בן זכאי, יש זמנים. אולי יש זמנים שבהם השתיקה אה, היא דבר שאפשר לאחוז בו, הוא לא תנחומים מלאים, אה, הוא שתיקה כהודעה, כף הדמיון, כמו שרבינו הרב ליכטנשנזר צריך לברכה היה חוקר, זה כף הדמיון ברמה נמוכה, אה, אבל גם מי סוג של תנחומים. אה, כלומר, אם נגיד שרבי יוסי ככה הקשיב, ישב שם במעגל, ושמע איך רבן יוחנן בן זכאי, הוא לא רק לא מקבל את הניחומים של ה... קודמים של רבי אליעזר ורבי יהושע, אלא הוא, הוא קצת דוחה אותם, ב... דוחה אותם בתקיפות מסוימת. לא די בצער שלי שהזכרתני צערו של, אדם הראשון, צערו של איוב. אומר לו רבי יוסי, אולי, אולי לפעמים באמת קרה דבר שהוא גדול מאיתנו, שאנחנו לא יודעים מה לעשות איתו, אז אולי הדבר הנכון הוא לשתוק. אולי להגיד שם השם מבורך, אנחנו עוד לא נמצאים שם, כמו ש... אבל אולי, אולי צריך לשתוק, אולי שתיקה היא התנחומים. אהרון כופה. האם, האם טוב לחנך לשתיקה במצבים מורכבים? כן, גם השאלה באמת לגבי אהרון, אה, אולי קשורה גם ליכולת של אהרון להמשיך, כן? וידום אהרון, ואהרון אה, ממשיך להיות כהן. הוא שם בסוגריים. כן, הוא חוזר, כן, הוא חוזר, הוא, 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 הוא חוזר למקום הפשע אפשר להגיד, כן, הוא חוזר להמשיך להיות הכהן במקום המסוכן הזה, במקום שבו אה, בניו מתו, מדברים איתו אחר כך, וזאת אהרון אל הקודש, אחרי מות שני בני אהרון, כלומר, יש פה איזושהי יכולת המשכיות, ואולי גם זה מה שקשה לו, כלומר, וידום אהרון, וימשיך אהרון, והוא אומר, גם לשתוק, ועוד משהו שאני... שתיקה בהמשכיות הזאת, אני עוד לא רואה אותה קורית. אני, אני עוד... תן לי לשתוק ולא לחשוב מה יהיה הלאה. כלומר, אולי mm -hmm. הארון כמסמל את הכהונה, כמסמל את היכולת, גם אחרי המשבר, להמשיך, הוא הולך למחלקה ואומר, רגע, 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 אני עכשיו עצרתי. ולכן, אולי... אבל תמיד השאלה, למה, למה הוא אומר... המדרש פה בוחר הרי, אמר לו לא די לי שאני מצטער בעצמי בהכניסת נצערו של אהרון, למה כל הזמן הבחירה הזאת, זה לא עבד, לא רק שזה לא עבד, זה גם החמרת את המצב, החמרת את המצב, בסדר, זה מה שהמדרש אומר, זה מה שאני רוצה להסביר, אבל הזכרתה לי צערו של אהרון כי אני עוד לא יכול להמשיך, עוד לא יכול להמשיך הלאה. כן. אני, אני, כן, בהחלט, אני מקבל את מה, ש, את מה שאתה אומר. השתיקה של אהרון, השתיקה של אהרון היא שתיקה, אני, אני חוזר רגע, ל, כמו שאמרת, הרב אסי, שיש פה איזה אירועים גדולים, נכון? החורבן עומד מאחורי המוות של אבן יוחנן הבן, הבן הבן, הבן, בן זכאי. בוא נחשוב על האירוח הגדול של תקופתנו, שזה השואה כמובן. האם שתיקה, אירוע שקשה להגיד עליו משהו, ימינה או שמאלה, צידוק הדין, האם שתיקה היא התגובה הנכונה? או, האפשרות השנייה, מה שאני מרגיש שרבן יוחנן בן זכאי אומר פה, כמו אותם נביאים שסרבו להגיד הגדול, שסרבו להגיד הגיבור, בגמרא במסכת יומא, כי הם ידעו באלוהים שאמיתי הוא, ולא מכזבים בו. אתה רוצה שאני אשתוק, אבל אני לא אשתוק, כי קרה פה דבר שאי אפשר לשתוק מולו. אתה רוצה שאברהם אבינו ישתוק ולא יתפלל על סדום, כי ככה הקדוש ברוך הוא גזר. לא, אברהם אבינו יתפלל על סדום ויגיד, חלילה לך, שופט כל הארץ לא יעשה משפט? ורבן לא יוחנן בן זכאי ניצב פה מול הפטירה של הבן שלו, והוא לא מוכן לשתוק. ואולי הוא גם חושב שלא נכון לשתוק, זאת אומרת, יותר מזה, הצער של אהרון, אולי שנאלץ לשתוק באותו מקום, כי, כי היה צריך להמשיך את הכהונה ולא היה ברירה אלא לה להמשיך, הצער הזה רק נוסף, אבל לא ענית על הבעיה שאיתה בעצם התחלנו, התחושה של הכאב הגדול הזה, של החוסר הגדול, של, של עיבוד הבן, של רבן יוחנן בן, בן זכאי מרגיש. זאת אומרת, ובמצבים האלה שתיקה היא לא אופציה. היא לא אופציה? היא לא אופציה. אלא אם, כן, כן, שתיקה היא לא אופציה. אל תגיד לי לשתוק. אני רוצה עכשיו לבכות, אני רוצה להגיד, אני רוצה לכעוס. נכון, נכון, נכון. אני חושב שמשהו עכשיו מאוד חשוב, עוד פעם, למנחמים. אל ת... לא להסות. זה לא תינוק שצריך לגרום לו להפסיק לבכות. זה האבל, לפעמים זה נכון לתת לו את הטישו והפוך. ולהיות שם, להחזיק לו את היד כשהוא בוכה. כן, זה... הרב משה סיפר פעם שהוא בא לניחום אבלים, והאבלים אמרו לו שהם מאוד, מאוד בכעס מאוד גדול, איך קרה דבר כזה, הוא אמר להם, תקשיבו, כעס זה גם חלק ממהלך התחפים הקדוש ברוך הוא, כן, בסדר, כלומר מותר גם לכעוס, זוכרים שבסוף, זה שלב, שלב באבלות. נכנס רבי שמעון, ואמר לו, רבי רצונך, הוא אמר דבר אחד לפניך, אמר לו אמור. אמר לו, דוד המלך היה לו בן, ומת? הכוונה פה, אולי כדאי להזכיר, לבנה הראשון של בת שבע, בנם הראשון של בת שבע ודוד, שנולד אה, כתוצאה מהמעשה הראשון שהיה ביניהם, אה, וכחלק מהעונש על מה שהיה שם, אז הוא נפטר כתינוק. וקיבל תנחומים, דוד, ואף אתה קיבל תנחומים, מניין שקיבל דוד תנחומים, שנאמר, וינחם דוד את בת שבע אשתו. ויבוא אליה ואשכב עמה ותלד בן, ויקרא את שמו של שלמה. אף אתה רבי קבל תנחומים. אמר לו, לא די שאני מצטער בעצמי, אלא שהזכרתני צערו של דוד המלך. אני, אני, אני מרגיש צורך להסביר. יש פה דמיון מאוד גדול כמובן לאדם הראשון, שגם נפטר לו בן, אחרי זה הוליד עוד בן, והנה הבן הזה היה שט שמנו אחרי זה נולד, נולד כל העולם, וכאן זה היה שלמה, שהיה כמובן שלמה המלך, אבל אני חושב שפה הדגש הוא על נקודה אחרת בפסוק שהוא מביא. וינחם דוד את בת שבע אשתו. לכל אבל בסופו של דבר יש גם מחויבות. כלפי המשפחה שלו, הוא צריך להמשיך את החיים, גם אם הוא מרגיש שהוא בעצמו יגיע לבור שאין לה תחתית ואין לה תכלית, ואין לחיים שלו יותר מצד עצמו, הוא איבד את היקר לו מכל, את, את הדבר שהיה הכי חשוב לו. מספרים על ויקטור פרנקל, שהיה פסיכולוג יהודי ושורד ניצול של אושוויץ, והוא תמיד היה מספר שמה שהוא למד באושוויץ היה, שהשאלה הכי חשובה בעולם, זה למה אתה לא הולך לגדר. כלומר, מתחשמל. זו השאלה. אם יש לך תשובה לשאלה הזו, אתה כבר תדע לפתור את כל שאר הבעיות. והוא היה שואל את האנשים, כן, הוא כתב ספר מאוד מפורסם, האדם מחפש משמעות, ולפחות בספר הוא כותב שכשנכנס אליו מטופל, אחת מהשאלות הראשונות שלו, הוא אומר, תראה, יש פה חלון מאוד גדול, המשרד היה בקומה גבוהה, בבניין, למה שלא תשתמש בו? והתשובה, ש... <laughs> נשמע לי מאוד מסוכן, אני מקווה שהיה שם רשת מתחת לחלון, במקרה שמישהו כן לקח את העצה, אבל ה... השאלה שמה אותנו באופן מאוד ישיר, וגם העבר אולי עושה את זה, למה להמשיך? למה להמשיך? ו... והדבר הזה, אני חושב, וינחם דוד את בת שבע אשתו. אולי אתה דוד... לא, על איבד את הבן, וגם נכנס למבוכה לא פשוטה ולצרה לא פשוטה כתוצאה מהמעשה בת שבע, איך שלא נבין את המעשה הזה. <אז> אבל, אבל הוא, הוא חייב להמשיך, כי יש מי שתלוי בו. זה יכול להיות אשתו, זה יכול להיות עם ישראל, אם זה דוד המלך. <אז> אנחנו מכירים את המעשה של דוד אחרי זה עם אבשלום, ויואב אומר לו, תשמע, יש לך, אתה אבל על מות אבשלום, יש לך עם, אתה צריך להמשיך להיות המלך. <אז> וכל אדם כשהוא אבל, המנחם יכול לבוא אליו, ויש פה איזה כלי, לו, בוא נחפש איפה עוד נשארה משמעות. אתה רבון יוחנן בן זכאי, עיני כל העם נשואות אליך. אתה צריך להמשיך להוביל, אתה צריך להמשיך להנהיג. זה מאוד מעניין שהדוגמה של דוד, היא מעוררת אולי עוד כיוון של... הוא מאוד קשה בהקשר של אבלות, זו תחושה של אשמה. בכל המקרים, קשה היה להגיד שהמוות או האובדן קרה בגלל מעשה שלך. אצל דוד זה, זה עונש שדוד מקבל. ו... והרבה פעמים חלק מהאבלות זה תחושה של כל מיני אשמה שהאבל נושא על עצמו. Mm -hmm. והאשמה הזאת מקשה על היכולת להמשיך ו... ולהגיד, אוקיי, עשיתי טעות, צריך לתקן אותה ואפשר לתקן אותה, או שזה בכלל לא טעות שלי, אבל גם אם אתה חושב שעשית טעות, בסדר. ופה הוא אומר לו, לך אין אשמה, אתה לא דוד, בנך לא מת בעוונותיך, בנך אולי בחטאו מת, אבל לא בחטאך מת, ותמשיך. אני חושב שעצם, מהבחינה הזאת, אני חושב שקשה לקבל את זה בתור תנחומים, כי עצם העובדה שאשמה מוזכרת בבית האבלים, זה כשלעצמו דבר שאי אפשר לשאת אותו. כלומר, גם עם האבל אומרים לו, טוב, הוא אשם, אבל אתה לא, תודה רבה, אל תדבר על אשמה. זכרתני צערו של דוד המלך. זכרתני צערו של דוד המלך. כן, בדיוק. אולי כדאי להזכיר פה באמת, זו נקודה מאוד חשובה, שהלכה מפורשת בשולחן ערוך מוזכרת על ידי ערימה, שאסור להגיד לאדם שנמצא באבלות, שבחטאיו... קרה הדבר שקרה, וזה לא משנה, אני חושב שלכולנו יש מספיק היגיון כדי לא להגיד את זה לבן אדם בפניו, אסור על אותה מידה גם להגיד את זה שלא בפניו וזה מתפרסם בכל מיני מקומות, אנחנו לא, זה, זה אסור באיסור של הונאת דברים, אסור באיסור דאורייתא, אני לא מדבר על השאלה אם אנחנו יודעים חשבון את אבו של הקדוש ברוך הוא, לא יודעים חשבון את הקדוש ברוך הוא, אדם תמיד צריך את הווידוי לדפוק על החזה של עצמו ולא על החזה של זה שעומד לידו. Uh, וזה בהחלט אולי גם uh, מצטרף פה לעניין הזה, ואנחנו uh, uh. Uh, מגיעים עכשיו למנחם האחרון, המנחם שדבריו התקבלו. נכנס okay. רבי אלעזר בן ארך, כיוון שראו רבן יוחנן בן זכאי, אמר לשמשו טול כלאי ולך אחריי לבית המרחץ, אף על פי שהמרחץ כמובן אסור <אז> בשבעה. מה זה הדבר הזה? מה, לפי מה... שאדם גדול וביני יכול לעמוד בו. איך אתה מבין את כן, זה? כן, אני, מה... אני אז זה באמת משפט קשה, אני מבין שהכוונה היא... זה הולך לבריכה. כן, הולך לבריכה, הכוונה היא, האבלות עכשיו תסתיים. כלומר, הוא יודע שמגיע פה אדם שיודע לדבר, שיודע לנחם, והוא אומר לשמש באמירה שהיא ספק, ספק מרוצה, ספק אולי צינית. אנחנו, זהו, לא, אני, לא, אני לא אוכל לעמוד בפניו, אני מעוניין, אני לא מעוניין לקבל ניחומים. זו אמירה פסיכולוגית כל כך עמוקה. כל זמן שהאבל עוד יושב שבעה, המוות עוד לא סופי. קבלת הניחומים. היא ההודעה שהמוות הוא סופי. יעקב לא קיבל עליו ניחומים, חז"ל לא אומרים למה? כי מזלו חזה שיוסף עדיין חי. לקבל ניחומים זה הרגע שבו אתה מוותר סופית על התקווה שא... שאותו קרוב, שאותו יקר עדיין איתנו. ו... ולא סתם חז"ל לא אומרים שהנשמה כל השבעה עדיין מסתובבת ובסוף השבעה היא עולה. הה... הנוכחות של הנפטר מורגשת מאוד אצל השבעה, והקבלת הניחומים... יש בה פרידה, ולכן יש חוסר רצון. האבל נקרע בין הרצון שלו לקבל ניחומים ולהתנחם ולהמשיך הלאה, לבין הרצון להיאחז בעבר ובאהוב. בה, ופה זה, אני חושב, זה מבוטק כל כך יפה באמירה הספק צינית, ספק מרוצה הזו, שהנה עכשיו, עכשיו נוכל ללכת לבית המרחץ. אז מה, אתה שמח ללכת לבית המרחץ? אתה שמח להמשיך? היית רוצה, או שהיית רוצה להישאר? אבל, שאלה קשה. נכנס רבי אלעזר בן ערך וישב לפניו. אמר לו, בלי לשאול אותו קודם, אמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה? לאדם שהפקיד אצלו המלך פיקדון. בכל יום ויום היה בוכה וצועק ואומר, אוי לי, אימתי יצא מן הפיקדון הזה בשלום? אף אתה רבי. היה לך בן, קרא תורה, מקרא, נביאים, כתובים, משנה, הלכות ואגדות. ונפטר מן העולם בלא חטא, יש לקבל עליך תנחומים כשהחזרת פקדונך שלם. אמר לו רבן יוחנן בן זכאי אלעזר בני, נחמתה אני כדרך שבני אדם מנחמים. אבסי, זה, זה... בלי להבין מה כתוב, המשפטים עצמם, הרטוריקה שלהם היא כל כך מרגשת וכל כך יפה, אבל איך אתה בכל זאת, מה, מה התוכן שעובר כאן? במידה מסוימת הוא אומר משהו מאוד קשה, הוא אומר, המשימה הוא הושלמה. Okay. הבן שלך מילא את יהודו. עד שאתה מצטער על עצמך, תשמח על בנך. היום, לפעמים, אנחנו חווים את זה בבתי עלמין, שאדם נפטר בשיבה טובה, והמשפחה אומרת, אומרת תודה. תודה לאדם שהלך. זאת אומרת, זה גדלות נפש. המצב הזה שבו האדם אומר, כן, חיינו איתו, חיינו איתו טוב, הוא מימש את... תפקידו, הוא עשה כמיטב יכולתו, ואנחנו מודיעים לו על השנים שזכינו איתו. במידה מרובה, אני חושב שזה מה, ש... מה שרבנו חמאל בן זכאי אומר, סליחה, מה שרבי רבי... אלעזר בן ארך אומר. זהו, מה שמעניין פה, זה היכולת של רבנו בן זכאי לשמוע את זה. או מישהו בא ואומר לך, תקשיב, איזה זכות הייתה לך. וקצת אמרת קודם לדפוק על החזה של מישהו אחר, אבל הוא מסוגל לשמוע שמישהו אומר תקשיב, הבן שלך היה גברא רבא. איזה זכות הייתה לך? זה מאוד מאוד מרשים, אני חושב, אם מישהו היה אומר את זה בישיבה, אני חושב שזה לא בדיוק היה הרעיון הכי טוב, אבל יכול להיות שזה גם קשור לדברים שדיברת עליהם קודם, שהיה לו איזה פתיחות, הוא כבר הבין ש... טוב, משהו צריך פה לעבוד, אי אפשר להישאר בפוזיציה של העוול הנצחי. צריך לעבור לשלב הבא, והמעבר לשלב הבא, והיכולת להגיד... היה לי בן. לחיים יש משמעות, זה לא היה לי בן והעולם נחרב. היה לי בן והוא חי כראוי, ועם החי כראוי הזה, עם זה אפשר להמשיך. וואו. כלומר, העצה למנחמים פה היא איך מנחמים כמו בני אדם. לא מטילים מטלות על האבל, ולא מזכירים לו, ולא אומרים לו, הוא כבר הרבה לפניך שתו והרבה ישתו, אלא מתייחסים לסיפור כמו שהוא לפנינו. ונותנים לסיפור סגירה. הנחמה היא היכולת לראות את הסיפור כ... כס... המוות, הוא קוטע, החיים הם נקטעים, יש איזשהו חור שחור, והיכולת לנחם היא היכולת לסגור את הדבר יפה, היא היכולת ליצור תחושה של שלמות, של אברהם זקן בא בימים, כל ימיו באים איתו. איזושהי שלמות, יש פה סיפור, יש לו התחלה, יש לו אמצע ויש לו סוף, היה לך בן, וכל זמן שהבן היה עדיין בחיים, הייתה שאלה אם זה יצליח או לא יצליח. והפרויקט הסתיים בהצלחה. עכשיו זה נורא להגיד דעה בדבר כזה, אבל... היכולת לגרום לסיפור להיות שלם, אני חושב שהיא הדבר המנחם. כי בני אדם, אנחנו בני אדם, לא נוכל אף פעם ל, ליצור עולם מושלם. הדרך שבני אדם מנחמים זה לספר את הסיפור בצורה שיש לו אה, סוף נכון, סוף טוב. אה, ואם אנחנו מכלילים את זה רגע ו, ופותחים את זה רגע עוד פעם לחורבן כולו. השאלה, כן, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לנחם. אותנו, את אבלי ציון ואבלי ירושלים. איך הקדוש ברוך הוא ינחם אותנו? אם הוא ייתן סוף טוב, תקווה טובה לכל דורשיך. שום דבר שהכל נכון, הכול צריך, אדם, אנחנו צריכים להסתכל בחורבן, שלום מה צריך לעשות, כל הניחומים האלה נכונים, אבל הם לא ינחמו אותנו, אנחנו בני אדם. והדרך לנחם אותנו תהיה רק אם הקדוש ברוך הוא באמת ייתן סוף טוב לסיפור. בעניין ירושלים מנוחה. בעניין ירושלים מנוחה, אמן.